היי לכולם וברוכים הבאים להדרכה מאוד מאוד מיוחדת בנושא שקרוב ללב של כולנו. ג'סרה נסרה כבר כאן והגיע הזמן שלנו לקצור את הפירות. כאן בריסל, הרבה אחרי חצות כבר, ואני פשוט מכין את ההדרכה המיוחדת הזאת לכבוד השנה החדשה שעומדת להתחיל, שנה שכולה ברכות, שנת תשפ"ה, 5785. שימו לב שזה נגמר בספרה 5, תמיד השנה העברית מקדימה את הלועזית, והבטיחו לנו דברים מדהימים לשנת 2025, רק לא ידענו שאחד הכלים העיקריים כנראה נמצא בידינו. רבות דובר על הנושא של הריבונות האישית, האדם החי מול איש הקש. יש לנו המון אנשים מדהימים בארץ שהם פעילים בנושא הזה, אנשים שעבדו מאוד קשה, עשו תהליכים, נאבקו בממסד, התחבטו, וכמו שקורה בהרבה מאוד מהפכות, תמיד אלה שמקדימים ביותר, העבודה שלהם הכי קשה, והם הכי הרבה נתקלים בהתנגדות ובתלאות, ומי שמגיע אחר כך, בדרך כלל כבר נמצאות הדרכים היותר קלות והיותר נוחות לעשות דברים. עכשיו, יכול להיות שמצאנו פה משהו, יכול להיות שלא, אני לא באמת בטוח ב100%. דיברתי עם כמה וכמה אנשים שכבר התחילו את התהליך הזה שאני הולך לספר לכם עליו. עכשיו, בדרך כלל, אתם בטח יודעים שבקבוצות שלנו, כשהתהליכים האלה של הריבונות והחופש והשיעבוד מוצגים, בדרך כלל הם מוצגים בתור משהו מאוד מאוד מסובך, מאוד מאוד מורכב, שדורש המון המון לימודים. מזהירים אותנו, אל תפעלו מוקדם מדי, אל תסתבכו, אל תעשו שטויות, תלמדו, והלימודים האלה מאוד מאוד מורכבים, עם המון המון דברים שצריך לתרגם מאנגלית ומצרפתית, ולפעמים התרגומים לא מדויקים ולא נכונים, ואתה מתחיל ללמוד את זה, ואתה לא מוצא את הידיים ואת הרגליים. על כל פנים, ההדרכה המסודרת הזאת שאני מכין כאן כרגע, המטרה שלה היא להראות לכולנו איך אנחנו יכולים כבר עכשיו, כנראה, אני מאמין שזה נכון, אני לא 100% בטוח, אבל זה נראה מבטיח, איך אנחנו יכולים כבר עכשיו לקבל את הקרנות שעומדות לזכותנו. יש להם כל מיני שמות, קרנות סן ג'רמן, על שם אותו איש רוח, פילוסוף, אזוטריקן, אני חושב צרפתי בין המאה ה-18, אני לא באמת מכיר את ההיסטוריה שלו, או קרנות נסרה ג'סרה, או הקרנות שנשדדו מאיתנו באמצעות הונאת המיסים, אפשר לקרוא לזה בכל מיני שמות, או הקרנות של הוותיקן, או הקרנות של תעודת הלידה שלנו שנסחרת בבורסה, יש כל מיני סיפורים על זה, אבל קרנות עם, כמו שאני שומע, מיליונים, צמודים לזהב, שבעצם עומדים לזכותנו, לרשותנו, שנשדדו מאיתנו, מהורינו ומאבות אבותינו במשך עשרות ואולי אפילו מאות שנים, ומגיעים לנו כדין, ונקרא לזה כאן קרנות נסרה ג'סרה, או קרנות סן ג'רמן, לא משנה, איך אנחנו יכולים כבר ליהנות מהקרנות האלה עכשיו. וכאן עוד פעם יש משהו שהוא לא 100% בטוח מבחינתי, מכיוון שבאתר הזה שאני עומד להראות לכם עכשיו, מצד אחד מופיע כאן שאנחנו יכולים כבר לקבל את הכסף ברגע שאנחנו מוכיחים שעברנו ממצב של איש הקש, שייכות לתאגיד, אלא הודענו בצורה רשמית שאנחנו משתחררים ממנו ואנחנו ישות רוחנית עצמאית, אדם חי, לפי חוק האדמה, ואנחנו נסביר בדיוק בווידאו הזה איך אנחנו עושים את זה. זה הרבה פחות פשוט ממה שאתם חשבתם. ואחרי שאנחנו ממלאים את התנאי הזה של לצאת לריבונות, אנחנו אמורים להיות מסוגלים ליהנות מהקרנות האלה במיידי, לחשבון הבנק שלנו, אבל יכול להיות שאני עוד לא יודע הכל, אני רק גיליתי את האתר הזה אתמול, אני עדיין לומד אותו, יצא לי לשוחח עם כמה אנשים שהתחילו בתהליך הזה לפניי, ומישהו מהם טוען שזה לא כזה פשוט, הקרנות כן עומדות לזכותנו, אבל כדי לנצל אותן, אנחנו צריכים לעשות משהו מיוחד, למשל להתאגד ולהקים בנק ריבוני, בנק לא ממסדי, בנק שהוא בעצם שלנו, של האנשים החיים, ולבנק הזה אפשר להפקיד את הכספים האלה. מאוד מעניין, אני עוד לא באמת יודע איך זה נעשה, אבל כאן גם כן היו לי שיחות עם אנשים אחרים שפעילים בנושא הזה, והם אמרו לי, תקשיב צחי, אל תפתח פה את כל הדלתות, אל תעשה הקלטה כזאת שמראה בדיוק בבהירות ובמהירות את התהליך, קודם כל זה באנגלית, הרבה אנשים לא שולטים באנגלית, ומה שיקרה, אנשים יתחילו להציף אותם בשאלות, ואתה לא ילך יום ולא ילך לילה, וצריך לענות לכולם, ועניתי בצורה כזאת, קודם כל עניתי, אני לא לבד, יש את כולנו כאן, דווקא אני רוצה שיתחילו לשאול אותנו שאלות, אני רוצה שנלמד את הנושאים האלה ביחד. יותר מזה, אותם אנשים שהמליצו לי לא להחליט את ההדרכה הזאת, הם אותם אנשים שגם רוצים שיוקמו כל מיני מוסדות ציבוריים על ידי אנשים חיים, משהו כמו שיהב אנטר עושה עכשיו עם 100 הקבוצות שלו, שיהיו לנו כל מיני מוסדות כמו אספות עם ובתי דין של המשפט המקובל, ואני שואל, איך הדברים האלה אי פעם יקומו, אם אנחנו לא מאפשרים לאנשים לקבל את המידע הבסיסי שיעורר אותם, לפנות אלינו ולשאול שאלות. רבים מאיתנו סבלו בתקופה הזאת מצוקה כלכלית, אובדן של מקומות עבודה, סגירה של עסקים, אי יציבות כלכלית, שלא לדבר על אסונות יותר גדולים, משברי בריאות קשים שלנו ושל בני המשפחה,
אנשים שנמצאים בצבא הרבה מאוד חודשים עכשיו, בשנה האחרונה, אנשים שנחטפו, שנעדרו, שנהרגו לא עלינו, כן? מצב של חוסר יציבות, מי לא היה רוצה בשלב הזה באמת לצאת, לקחת צעד אחד הצידה מכל הבלגן הזה, ולהגיד, רגע, סליחה, אני ישות ריבונית, עומדות לרשותי קרנות, ואני כל חודש מקבל הפקדות של כספים. אני למשל גיליתי את האתר הזה רק לפני 24 שעות, ומה שאתם תראו כאן זה בעצם תוצאה של לימוד מאוד מאוד מזורז ומהיר. אני בשלב מאוד התחלתי של הלימוד בעצמי וגם של התהליך, אבל לא רציתי לעשות את זה לבד והחלטתי לשתף כבר אתכם במה שאני יודע, אבל אני כן יודע שיש לפחות כמה וכמה אנשים שהתחילו לפניי, והם כבר מקבלים את הכספים האלה לחשבון שלהם. הם אומרים לי שהם כרגע עדיין לא יכולים להשתמש בהם, אבל אני כבר גיליתי ב-24 שעות שהרבה מהדברים שסיפרו לנו שהם נורא נורא מסובכים, הם בעצם הרבה יותר פשוטים. אנחנו יכולים לשמוע שעות על גבי שעות על גבי שעות של הרצאות מלומדות ומוקלטות, ולא לדעת מה לעשות, או שאנחנו יכולים לעשות את מה שאני עשיתי, פשוט להיכנס לאתר הזה, לכתוב כמה מיילים, לשאול כמה שאלות, לדבר עם כמה אנשים, לשוטט קצת פה ושם, להתחיל בתהליך וללמוד מספיק כדי שנוכל טיפה לספר על זה גם לאחרים. אז טוב, הערה אחת אחרונה קטנה לפני שאנחנו באמת יוצאים לדרך, אולי אפילו יותר מהערה אחת. נתחיל עם הערה אחת. יש איזושהי מין אווירה כזאת, המון פעמים של כן, בשביל לצאת לריבונות זה נורא מורכב, וצריך ללמוד את החוק, וצריך לעשות קורסים, ולראות המון המון וידאוים והקלטות, והמון פעמים התהליך הוא כל כך ארוך וממושך, שבאיזשהו מקום עובד לנו החשק, עובדת לנו התלהבות. אני רוצה לעשות משהו שגם האתר הזה שאני אראה לכם עושה, דרך אגב, כל הלינקים לדפי אינטרנט שאני אראה לכם עכשיו, יופיעו אחרי זה בתיאור של הוידאו, ביוטיוב אפשר להקליק על description, בתיאור, ולראות אחד אחרי השני את כל הלינקים, כל לינק למה הוא מוביל, כל לינק מה הוא עושה, הכל יפורט ויתואר בצורה מאוד מאוד ברורה. אז אני רוצה להעביר לכם משהו גם מהרוח של האתר הזה, כי האתר הזה מכיל שני רכיבים. רכיב אחד זה רכיב נורא נורא פשוט, איך אנחנו יוצאים לריבונות אישית ובאמת מודיעים לממסד שאנחנו מתנתקים ממנו מצד אחד, ומצד שני איך אנחנו באמת מתחילים לקבל מה שמגיע לנו מהקרנות האלה. ואנשים שאני מדבר איתם הם נוקבים בסכומים כמו $3,000 לחודש, $5,000 לחודש, צמוד לזהב. אני חושב שבשנה האחרונה הזהב עלה מפחות $2,000 לאונקיה, פעם האחרונה שבדקתי זה היה מעל 2,600, ואומרים שהזהב יעלה עוד יותר וימריא עוד יותר, אז דולרים שצמודים לזהב רק יעלו בערכם, ואומרים שעומדים לרשותנו הרבה מאוד מיליונים, פשוט מכל הכספים שנשדדו לאורך כל השנים. ומי שלומד את הנושא של מסארה ג'סארה מכיר את זה. הוא יודע שאנחנו מדברים על עידן של שפע ושגשוג בעולם הזה, ושחרור אדיר של המון המון כספים, שבאיזשהו מקום מגיעים לכולנו, אחרי שמבטלים את ההונאה של המס, וההונאה של מערכת המשפט, ואי הלגיטימיות של החקיקה והחוקים. אז עשינו כבר תוכניות כאלה בעבר, אבל לא היה לרשותנו את הכלי שאנחנו רואים עכשיו. הייתה לי גם עוד הערה אחת. רגע. טוב, אני לא נזכר מה הייתה ההערה הנוספת שלי, בכל זאת מאוחר בלילה, אבל אם אני אזכר יותר מאוחר אני אעיר אותה, וזהו, בואו נצא לדרך. אני אנסה בווידאו הזה לעשות את מה שהאתר הזה עושה, מצד אחד באמת לתת השראה ולתת חשק, כי כל הווידאו הזה מלא במסרים מרוממים ומעצימים וכיפים ומדהימים, שבאמת דוחפים אותנו בעדינות כזאת בדרך שאנחנו בלאו הכי רוצים ללכת בה, דרך הריבונות, דרך ההתחברות לקרן השפע שמחכה לכולנו. אנחנו לא אמורים להיות בעבדות, אנחנו לא אמורים להיות במרוץ מטורף אחרי הכסף ואחרי הזמן. אנחנו הנכס, יש בנו איכויות שבעצם היו מדוכאות ונרמסות ומושפלות עד עפר, בגלל הדרך שהפלנטה הזאת התנהלה, דרך של שיעבוד, דרך של חוסר אמון בין אנשים, דרך של מלחמות, דיכאון, מחלות, כל מיני דברים שאף פעם לא היו אמורים להיות כאן. ואנחנו נמצא הרבה מאוד חוות דעת בנושא הזה, גם באתר וגם בחומרים הנלווים, מה שאומר שהגוף הזה שמלווה אותנו, הוא בהחלט שייך לוויברציה הנכונה, לאנרגיה הנכונה. ובואו נתחיל. כאן אנחנו רואים את הדף הראשי של אתר שאנחנו קוראים לו בקיצור GFG. בקיצור, השם המלא הוא globalfamilygroup.com, Global Family Group, קבוצת המשפחה הגלובלית או קבוצת המשפחה העולמית. כמו שאנחנו רואים, יש פה כל מיני צמחים וכדורי ארץ ועצים, הכל כזה מאוד השראה, מאוד מחובר לטבע, תדר של 528, המספר הזה חוזר כל הזמן. אנחנו רואים כאן Global Land and Soil Recording Publishing, זאת אומרת תיעוד ופרסום של הארץ והקרקע העולמיים.
מסע הגילוי, יש כאן המון המון מסרים רוחניים שאפשר באמת בזמן הפנוי ללמוד אותם ולקרוא עליהם, המקור הרוחני לאתר המדהים הזה. בואו נראה אם אני יכול לדלות מכאן משהו שאני באמת רוצה להקריא לכם, אז הנה כאן תסתכלו. קבוצת המשפחה העולמית ומערכת התיעוד והפרסום של הארץ והקרקע נוצרה למען העולם, והיא מוכנה כדי שכולם יוכלו לחזור הביתה אל הארץ והקרקע. המערכת שלנו נוצרה כדי לסייע ל8 מיליארד אנשים לזכות מחדש בזכות שלהם מלידה ובדרך שלהם לחיים, לחירות ולמרדף אחרי האושר. נזכיר שזה חוקת ארצות הברית, Life, Liberty, the Pursuit of Happiness, אלה הזכויות שאי אפשר לגרוע אותן מאף אדם, זכויות טבעיות של כולנו, ולא לכולנו יש את החיים, את החירות ואת היכולת לרדוף אחרי האושר, או לנסות להשיג את האושר במידה שבאמת אנחנו ראויים לה. אפשר לקרוא על זה יותר, יש כאן המון לינקים שמובילים למקומות מאוד מאוד מעניינים, גם מוזיקה וגם אפשר לשמוע את כל התכנים באתר גם בהודעות קוליות, יש כל מיני רעיונות כאן, רעיונות לנאמנויות ולבעלי עסקים, אני לא רוצה באמת לטבוע בפרטים, כל הלינקים האלה יהיו כמובן בתיאור של הוידאו, ובואו נעבור ללינק הבא. אם אנחנו רוצים להתחיל בתהליך שבו אנחנו יוצאים לחירות, יוצאים מהשעבוד, יוצאים מהשייכות כביכול לממסד, מתנתקים מאיש הכעס שלנו, מתנתקים מהאישיות המשפטית המלאכותית שלנו, אנחנו צריכים להבין, והוא גם כותב את זה באתר, כמובן שכל העולם הזה כבר כמה אלפים של שנים, מתנהל על ידי אגודה או קבוצה מאוד מרושעת של ישויות, שקשרו ביחד קשר, ליצור מדינות שהן בעצם תאגידים מסחריים פרטיים לכל דבר, שנועדו לשעבד ולרושש את האוכלוסייה העולמית, בצורה מאוד מאוד הדרגתית ועם הרבה מאוד הונאות, שזה לא המקום לדבר עליהן, אבל אם אנחנו מדברים על יציאה מהמקום הזה, אז קודם כל אנחנו צריכים להבין איך אנחנו שיתפנו עם זה פעולה, כאשר בעצם אף אחד לא שאל אותנו, אבל מלידתנו הונפקו לנו תעודות לידה, והממסד העמיד פנים שאנחנו זה תעודות הלידה. הדביקו לנו שם, הדביקו לנו מספר זיהוי, כאשר התעודה הזאת עם המספר נסחרה בבורסה בין גופים תאגידיים, פרטיים, כמו מדינות, ממשלות, בנקים, על חשבוננו. ממשלות הבטיחו לבנקים אותנו בתור ערובה להלוואות שהם לקחו מהבנקים. הם אמרו לבנק, אוקיי, בוא תדפיס לנו כסף, אין בעיה להדפיס כסף, כסף לא צריך להיות מבוסס על שום דבר, היות שאותה כנופיה פשוט שדדה את כל המשאבים של הפלנטה הזאת, את כל אוצרות הטבע, והחזיקה אותם לעצמה, והם פשוט יכולים להדפיס כמה כסף שבא להם, כאשר לנו הם מספרים שבעצם הכסף שלנו זה מה שמקיים אותם, ואנחנו כאילו צריכים לשלם להם את הכסף הזה, וזה שקר על גבי שקר, כיוון שההתחייבות של הממשלות האלה לבנקים לשלם את ההלוואות שהם לקחו כביכול מכסף שמודפס בעצם מכלום, יש על זה חומר מאוד מאוד מעניין בסרט שנקרא ההצגה הכי טובה בעולם חלק שני, שיצא לפני כחודש. בקיצור, אני חושב שטיפה הלכתי לאיבוד, רגע אני אנסה לחזור לאיפה שהייתי. כן, זה העניין. אז הם מבטיחים לבנקים שיש ברשותם את מספרי הזהות שלנו בתור נישומים, בתור אנשים שיעבדו וישלמו מיסים כל חייהם, כמעט עד צאת נשמתם, אבל את העונה הזאת צריכים להפסיק. ויש כל מיני דרכים ויש כל מיני אסטרטגיות ורעיונות איך להפסיק אותה. אולי הצבא יתערב, אולי נצא החוצה לרחובות, ואולי נעשה משהו שהוא יותר, אולי נפסיק לשתף פעולה, ואולי באמת נעשה משהו שהוא יותר פשוט, כמו שאנחנו לומדים באתר הזה. האתר הזה מלמד אותנו איך להגיד לממסד, אנחנו כבר לא יותר מכם, אנחנו לוקחים אחריות מלאה על מה שנקרא איש הקש שלנו, על המסמכים שיצרתם למעלנו, תודה רבה, מעכשיו זה בבעלות שלנו, אנחנו לא משתפים איתכם פעולה יותר, אנחנו ריבוניים, אנחנו עצמאיים, ובעצם כל השפע ששייך לעולם הזה שייך לנו ולא שייך לכם. איך נעשה את זה? אז השער הראשון, המקום הראשון לפתוח בו את התהליך הזה, זה הדף הזה, שנקרא globalfamilygroup.com, לוחסן lrps.html, lrps הראשי תיבות של Lawful Land and Soil Recording and Publishing System. כן, ה-Lawful Land זה יהיה ה-L, S זה ה-Soil, נכון? לא, R זה Recording, P זה Publishing ו-S זה ה-System, זה הראשי תיבות. בעצם זה קבוצת המשפחה העולמית, המערכת של תיעוד ופרסום שנועדה למען העולם, של הקרקע והאדמה הבינלאומית החוקית, כן, זה השם של כל הפרויקט הזה. אז בקיצור, lrps.html, וכאן אנחנו מתחילים. יש כאן 3 לחצנים, ואנחנו נלחץ בדרך כלל על הלחצן הימני ביותר, כיוון שכתוב כאן correct your status, שנה את המעמד שלך, ממעמד של מה שנקרא ישות משפטית, שזה פיקציה, זה לא דבר שקיים באמת,
אפשר ללמוד על זה הרבה מאוד. כל הנושא הזה של חוק האדמה לעומת חוק האדמירלות, יש קבוצות דיונים נהדרות, שאני גם כן אשים קישורים בתיאור של הוידאו, יש קבוצה בטלגרם שנקראת פתרונות האדם החי, אפשר לשאול שם שאלות ולקבל תשובות, יש קבוצה שנקראת חוק האדמה, משהו, אני לא זוכר את השם המדויק, אבל אני אמצא את זה בשביל לשים לכם בקישור, ועוד קבוצה, משהו עם בינה, לא זוכר בדיוק את השם, אבל הכל יהיה בתיאור של הוידאו, מקומות ללכת בטלגרם, להעשיר את הידיעות, לשבת, ללמוד, אני לא אנסה ללמד את זה כאן, אני רק אגיד שיש מין מערכת כזאת של חוקים פיקטיביים שנקראים חוקי האדמירלות, שכל בתי המשפט וכל עורכי הדין פועלים לפיהם, כאשר מעמידים פנים שאנחנו בעצם מתים, כן, זה משהו שנוצר ב-1666, באיזו שריפה גדולה בלונדון, שהרבה אנשים נעלמו, וכן, חוקקו כל מיני חוקים כאלה, אני לא אכנס לפרטים באמת, אבל כאילו מתייחסים אלינו כאילו אנחנו איזושהי חבילה שנודדת בים, ויש הרבה מה ללמוד על זה, כל השפה האנגלית מלאה בביטויים כאלה, שנגמרים, מילים שנגמרות בשיפ, כאילו אנחנו איזושהי אונייה או ספינה, מתייחסים אלינו בתור טיפשים, בתור בורים, בבתי המשפט, יש שם פה המון מה ללמוד על זה, כל כך הרבה חומרים, אבל אנחנו לא צריכים לדעת את הכל, כדי לעשות את מה שאותנו מעניין, שזה בעצם לצאת מהתלות בממסד, לצאת לריבונות, ופשוט ליהנות מקרנות השפע שזמינות ושייכות לכולנו. אז אני באמת לא אכנס ליותר מדי פרטים, רק אני אגיד, correct your status, שינוי המעמד, אז ממעמד של ישות משפטית, שאנחנו בעצם תעודות הזהות שלנו, או השמות שלנו, או מספר הזהות שלנו, או משועבדים באיזושהי צורה לממסד, ותמיד אשמים, ותמיד חייבים, מהמעמד הזה למעמד של ישות רוחנית, חופשית, כן? אדם חי, גבר חי, אישה חיה, כן? שזה המצב הטבעי שלנו. איך אנחנו עושים את השינוי הזה? התהליך מתחיל בלחיצה על הכפתור הזה, ותראו איזה מסרים יפים אנחנו מקבלים כאן. ברוכים הבאים הביתה, אנחנו רואים פה את העצים הטרופיים היפים, את הים הכחול המקסים הזה, שאנחנו מוצאים לפעמים בדרום אמריקה, או בכל מיני מקומות באסיה, איזה יופי. גם באירופה יש, ביוון, יש חופים כאלה, משגעים פשוט, מדהימים. לא חשוב. ברוכים הבאים הביתה, הוא כותב כאן, לא משנה אם אתה מתקן את המעמד שלך, או שאתה אפילו פקיד של ממשל, יש טפסים מיוחדים לאנשים שהם פקידי ממשל, שרוצים אף הם לעזוב את הממסד ולהתנער מכל מה שהם עשו עד עכשיו, אפילו זה קיים כאן. תהנו מהמסע שלכם. ולמרות שאתם מגיעים הביתה אל הקרקע ואל הארץ, זה לא אומר שאתם לא יכולים לבלות קצת זמן בחוף הים. וכאן מגיע מסר שאני מאוד מאוד אוהב באתר הזה, תראו מה הוא כותב כאן. את הכל אפשר לשמוע גם בהודעה קולית, זה מאוד נחמד, זה מאוד מרגיע, אבל הוא אומר כאן, We are the value. We are the value, תרגום מילולי מאנגלית, הייתי אומר אנחנו הערך, אבל זה לא נשמע כל כך טוב בעברית, אני הייתי אומר אנחנו הנכס, אנחנו הנכס, הנכס זה לא הדברים החומריים, הנכס זה אנחנו, יש לנו כל כך הרבה משאבים, יכולות, כישורים, אהבה, נתינה, חברות, יש בנו כל כך הרבה, רמסו אותנו, השפילו אותנו, חינכו אותנו שהדולר שווה יותר מאיתנו, הבית, המכונית, השאיפות, הקריירה, הקידום, כל מיני דברים כאלה שהם טובים, משחקים נחמדים ומעניינים, איפה אנחנו בתוך הסיפור הזה, איפה הערך שלנו, והוא בא והוא מזכיר לנו, אנחנו הערך, זה גם אומר עוד דבר, זה אומר שמגיע לנו, מגיע לנו, אנחנו ילדים או אנשים טבעיים של המקום הזה, שהוא מלא במשאבים, אין שום הצדקה בעולם לזה שהם נשדדו מאיתנו, וכמובן שבשביל להצדיק את זה, הם היו חייבים ללמד אותנו שאנחנו קטנים, שאנחנו אפסיים, שאנחנו שום דבר לעומת הממסד, שאנחנו שום דבר לעומת כוח פיזי רומס ומדכא הדבר, שמי צחי סולסקי, ויש לי בטלגרם ערוץ שנקרא ערוץ ההתעוררות הגדולה, אני נותן כאן ממש קמצוץ מתכנים שדיברתי עליהם בערוץ הזה בשנתיים וחצי מאז שהוא הוקם, לא רוצה להתעמק בזה, אני רוצה לגשת לתהליך, אבל קצת מסביב בכל אופן אי אפשר בלי, אבל בואו נתקדם הלאה. אנחנו הערך, 8 מיליארד אנשים רבי ערך, יקרי ערך, שמתפתחים בצורה מודעת בהרמוניה טהורה, בהרמוניה טהורה של אהבה, תוך התאמה לבריאה. מאוד מקסים, פשוט מקסים. הוא נותן פה כמובן הוראות מה לעשות, כן, בדיוק על איזה כפתור ללחוץ, שימו לב שיש כאן סרטון שאפשר לצפות בו עם הוראות, לי הייתה בעיה טכנית, אני לא הצלחתי לצפות בסרטון הזה, אבל כן הצלחתי כל פעם להזיז קדימה 5 שניות ולעשות צילומי מסך, אחרי זה אני אראה לכם מסמך וורד, שגם כן יש בו כל מיני הוראות ואזהרות ואיך לעשות ואיך לא לעשות, אבל גם כן לצד הרבה מאוד מסרים רוחניים, עשירים, מרוממי נפש, זה פשוט כיף לעשות את הדבר הזה. והמון פעמים מה שכיף לעשות זה גם מה שנכון לעשות. לא ב100% מהמקרים, אבל המון פעמים יש בהחלט מתאם בין משהו שהלב, הנשמה, אנחנו מרגישים מבפנים שאנחנו רוצים לעשות את זה. תראו אותי, אני מקליט לכם את ההדרכה הזאת אחרי 1 בלילה, באופן נורמלי הייתי מאוד עייף בשעה הזאת, אבל יש משהו שמושך אותי קדימה, להקליט לכם את ההדרכה הזאת. אנחנו לפעמים הולכים באמת בעקבות ציפור הנפש,
והמון פעמים זה בדיוק הדבר הנכון לעשות. בואו נעבור לדף הבא. וזה דף כבר שמלמד אותנו, בוא נראה, איך ליצור את החשבון. יש לנו, זהו, צריך להסביר טיפון. אוקיי, אז בעצם האתר הזה, Global Family Group, GFG, זה אתר מדהים. אתר באנגלית שנועד ל8 מיליארד אנשים בעולם. בואו נסתכל רגע במבט מלמעלה. כל אחד מאיתנו יכול להיכנס וליצור לעצמו חשבון, אנחנו צריכים למלא טופס עם פרטים אישיים, כל מיני פרטים, איפה אנחנו גרים, מספר תעודת זהות, כל הדברים האלה, פרטים רגילים לגמרי. ואחרי שאנחנו שולחים את הטופס הזה, אחרי שעה, שעתיים, 5 שעות, אנחנו מקבלים בדואר האלקטרוני שלנו שם משתמש וסיסמה, אנחנו יכולים להיכנס לאתר, אנחנו צריכים להעלות כל מיני מסמכים לשם, בין היתר פשוט לזהות, שיוכלו לזהות שאנחנו זה אנחנו צריכים בין היתר להעלות, תכף אני אראה לכם את הרשימה המלאה, אבל את הדרכון שלנו, הצהרת ריבונות אוניברסלית יפהפייה, אנחנו צריכים או ללכת לנוטריון, או אפילו בלי נוטריון, לעשות את זה עם 3 עדים, עד אחד שמכיר אותנו 7 שנים, ויכול להעיד שאנחנו זה אנחנו, ועוד 2 עדים שלא צריכים ממש להכיר אותנו. היו דרישות יותר מחמירות בעבר, ככל שעובר הזמן הדרישות יותר ויותר קלות, יותר ויותר ליברליות, נורא קל לעשות את זה, אנחנו צריכים 3 תמונות בספורט, 5 סנטימטר על 5 סנטימטר, הם כותבים שם 2 על 2, אבל זה באינצ'ים, זה בעצם 5 על 5, אנחנו צריכים להשיג לעצמנו כרית דיו אדומה, כיוון שאת החתימה שלנו אנחנו נחתום כמובן בעט כחול, מה שנקרא דיו רטובה, עט כחול, אבל אנחנו צריכים את האגודל שלנו להטביע בדיו אדומה, ולהטביע את זה בצורה כזאת שמכסה את האות האחרונה של החתימה שלנו. אנחנו נראה תכף דוגמאות לזה, ואם לא נראה בווידאו אז תוכלו בקלות לראות את זה באתר. תהליך לימודי קליל, מאוד פשוט, מאוד יפה, כמה מסמכים מאוד אלמנטריים שלא מאוד קשה להשיג, כל אחד יוכל לעשות את זה, זה תהליך מאוד פשוט, ואנחנו פשוט בקלילות מודיעים לממסד, חבר'ה, אנחנו כבר לא איתכם, מודעים כבר לפיקציה, מודעים איך עבדתם עלינו כל הזמן עם התעודות האלה, איך שכרתם בנו בבורסה, לפי נסאר ג'סארה, אנחנו זוכרים, לפי התוכנית הזאת לרפורמה ולביטחון כלכלי, הכל העולמית, ג'סארה, לא יתקיים יותר מסחר בתעודות הלידה שלנו, ההונאה הזאת נגמרת, וכל מי שיצר אותם, שיתף את הפעולה, כבר לא יהיה בינינו יותר. כן, בעולם החדש זה כבר לא יקרה, וזה כבר נמצא כאן. כל אחד ואחת מאיתנו יכול כבר לעשות את הצעד הפשוט מאוד, כדי להתחבר לצינור השפע הזה, שמזין בעצם את כולנו, ושאנחנו מקדמת דנה היינו שייכים אליו, אבל כנראה שבאלפי השנים האחרונות הייתה לנו איזושהי סטייה בדרך, אז הגיע הזמן לתקן אותה. והנה הדף הזה, זה דף עם קישור מאוד מאוד ארוך, אבל מה שכתוב כאן בסופו של דבר זה איך ליצור חשבון ב-GFG, במערכת הזאת של תיעוד ופרסום של הקרקע של GFG, כן, GFG זה Global Family Group, קבוצת המשפחה העולמית, כן, זה הדף הראשון, זו חוברת של 41 עמוד, אבל היא לא מאוד קשה לקריאה, היא המון דברים שחוזרים על עצמם, ותראו איך כל הזמן עושים לנו חשק להתקדם, אותה חוברת, הוא אומר כאן, המסע שלך לשגשוג שמשולם מראש, מתחיל כאן, כלומר הכספים כבר עומדים ברשותנו, רק מחכים שנעשה את התהליך הזה, הפשוט מאוד, כדי לקבל את הכספים האלה. אפשר לקרוא את כל החוברת, אני אפילו לא עשיתי את זה, לא קראתי את כל החוברת. נראית כמו חוברת נורא נחמדה, עם ים ושמש ודקלים, מה יכול להיות רע. בואו נעבור לעמוד הבא. והעמוד הבא זה כבר עמוד של בחירת המסמכים. Select your document.html, תכף נפגוש את הקישור הזה בעוד מקום אחד. כן, יש עמוד שבו אנחנו יכולים לקחת, יש דבר שנקרא Universal Declaration, ההצהרה האוניברסלית, ההצהרה העולמית, כן? בינתיים אין לנו את זה בעברית, יש את זה בכל מיני שפות, 9 שפות פה אני רואה, אנגלית זה הכי פשוט, אז אפשר להוריד מכאן פשוט את ההצהרה הזאת, את ה-Universal Declaration, אנחנו צריכים את ההצהרה עבור עצמנו, ואנחנו צריכים גם הצהרה של עד, איפה זה נמצא, אחד הקישורים פה, Universal Witness Testimony, אני חושב, כן, הצהרה עולמית של עד, העד אומר כן, אני מכיר אותו, אני חבר שלו, פעם היה שיר כזה, אני חבר שלו, אני מכיר אותו, למה זה מזכיר לי את ארכדי דידוכי, נכון, זה היה שם, אני לא טועה, או שזה מוני מושונוב, איפה זה היה, לא חשוב, משהו משנות ה-90, אני חבר שלו, אני מכיר אותו, אולי בתגובות לסרטון הזה, מישהו יפרסם את השיר המקורי, זה היה נורא מצחיק פעם בשנות ה-90, אבל זה לא העניין, אז יש לנו הצהרה שלנו, הצהרה אוניברסלית, והצהרה של עד שאומר כן, אני מכיר אותו, הוא באמת, קוראים לו באמת צחי סולסקי, הוא באמת נולד בתל אביב, כל הדברים האלה, כן, זה כתוב מאוד מאוד יפה, תכף אנחנו נראה, זו הצהרה מאוד קצרה ומאוד פשוטה, בלי ציטוטים של כל מיני חוקים משנים קודמות, כל הסיבוכים האלה הם הצליחו באמת לשים בצד ולתת לנו תהליך מאוד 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 פשוט וידידותי וכיפי אפילו, אמנם זה באנגלית, אלה שלא מתמצאים כל כך באנגלית יצטרכו באמת להיעזר במישהו שכן מתמצא ומבין, אבל זה יפה, אלה שנעזרים יוכלו להשתמש בעוזר בתור עד להצהרה שלהם, ואז העוזר ייקח אותם בתור עדים להצהרה שלו, וכולנו באמת נצא לריבונות ונשאיר את הממסד
בלי לקוחות. מה אתם אומרים? וזהו, אחרי שגמרנו כאן להוריד את המסמכים שרצינו, בעיקר את ההצהרה האוניברסלית שלנו ושל העד, אנחנו מקליקים כאן כדי לקבל מידע איך לתעד את המסמכים האלה. כן, בואו נעשה את זה רגע, נראה לאן זה מוביל, סתם מתוך סקרנות, אנחנו לא באמת צריכים את זה כרגע, אבל הנה הוא מסביר פה בדיוק שאנחנו צריכים, הוא כותב שם שניים, אבל בהמשך אנחנו נראה שזה בעצם שלושה, עד אחד שמכיר אותנו 7 שנים, ושני עדים שאין לגביהם שום דרישות, אפילו לא צריכים להכיר אותנו, או נוטריון, זה או עדים או נוטריון, אנחנו לא חייבים נוטריון, יש גם כל מיני דברים על הצטרפות לאספות, אבל אלו שלבים יותר מתקדמים שאני לא מתכוון להיכנס אליהם כאן, והוא מסביר לנו בדיוק על הפד הזה האדום, כן, הפד הזה של הדיו האדומה, שאנחנו יכולים להטביע בו את האגודל, ולעשות כזה חתימת אגודל, לצד החתימה שלנו בעט הכחול, הוא ממליץ גם על עט אדום, עט אדום, יש בו כל מיני מידעים, פחות אני אכנס לזה עכשיו, נעבור פשוט לדף הבא, אין כוונה כאן לעשות הדרכה יותר מדי ארוכה, זה באמת נורא פשוט, רק בואו נקרא את ההצהרה האוניברסלית הזאת, היא יפהפייה, הצהרה אוניברסלית או יקומית, הצהרה יקומית של מעמד פוליטי, מעמד פוליטי שנוצר במסגרת החוק הבינלאומי והלאומי. טוב, מתקרב טיפונת, האותיות פה נורא קטנות, אז הוא כותב כאן, זוהי עמדתי וזוהי הצהרתי, שאני נולדתי בארץ זו, אני הייתי כותב פה ישראל, שזו הארץ שאני נולדתי בה, אם כי אני גר בבלגיה, זה בסדר, זה בסדר, זה בסדר להיוולד בישראל, להיות אזרח ישראלי ולהיות תושב בלגיה ולקבל פה את הקרנות או לקבל פה את הכספים, יש הרבה מאוד גמישות, אין שום דרישה מיוחדת איפה אנחנו נהיה, די פשוט. אז נולדתי במדינה הזאת, הייתי כותב פה ישראל, והוא אומר כאן בתחומי הגבול של מדינה ריבונית, ושמעולם לא עזבתי, מעולם לא נטשתי ביודעין וברצון את מעמדי שהוא הזכות שלי מלידה. הוא רומז כאן על זה שבעצם מכולנו שדדו את הזכות שלנו, אבל אף אחד לא שאל אותנו, כאשר נתנו לנו תעודות לידה וטענו שאנחנו זה תעודת הלידה, ובעצם הם מכרו אותנו לממסד בגיל 0. אבל אף פעם לא עשינו את זה מרצון, אף אחד לא שאל אותנו, נכון? זה לא מרצון, זה הונאה. נמשיך לפסקה השנייה, הוא אומר, אני בגיר, מעל גיל 18 או 21, תלוי במדינה אני חושב, אני לא בטוח. 21 זה בטוח, אני לא יודע אם באמת זה בתוקף מעל 18, כי בארצות הברית זה 21, אני לא יודע אם זה דרישה לכל העולם. על כל פנים, הוא אומר, אני בעל כושר שיפוט ואני פועל ללא לחץ וללא כפייה וללא פחד. אני מצהיר שלמיטב ידיעתי ועל פי העדים, נולדתי בארץ ועל הקרקע של ישראל, אני כותב פה ישראל, בתאריך, ואני כותב פה את תאריך הלידה שלי, זה אינדיבידואלי, והוא אומר, אני לא טוען שיש לי איזושהי לאומיות אחרת או אזרחות אחרת. פסקה שלישית, אני כן טוען לכך שנוצרתי או נבראתי בבריאה אלוהית כ9 חודשים לפני היום שבו נולדתי, ואני, איך להגיד את זה, דורש כאן, או תובע, או טוען לזכותי על ה-DNA הייחודי שלי, מאותו רגע של אותה יצירה או בריאה, יחד עם כל שאר התכונות והבריאות של שכלי, תודעתי וגופי. פסקה רביעית, אני כן טוען לזכות על שמי הפרטי שניתן לי, במקרה הזה הייתי כותב כאן יצחק, שזה השם הרשמי שלי, שהוא מתנה עבורי, ואני גם טוען לזכות שלי להשתמש בו, ולזכויות היוצרים ולפטנט, בתור המחזיק או הבעלים בנוהל תקין של כל השינויים, הסגנונות, הווריאציות, הסדר, הניקודים והדברים שיוצאים מהשם שלי, כל מיני כינויים, קוראים לי צחי, או מישהו רוצה לקרוא לי איציק, או כל שם אחר, כן, בכל שפה אחרת, כל הדברים האלה יש לי זכות עליהם, וגם כל שם אחר שמישהו מקשר אותו אליי, כן, אם מישהו קורא לי הפרשן מבלגיה, גם לזה אני טוען לזכות. טוב, הוא אומר כאן, אני לא מוכן לקבל, זה בגלל שאני לא מבין באנגלית אמולומנטס, מצטער, לא בדקתי את המילה הזאת, זה מאוד מעניין מה זה אומר אמולומנטס, אז אני אתעלם מזה, אבל הוא אומר, אני לא מסכים לקבל שום תארים, או כן, דברים שנלווים לישות המשפטית שלי, כמו מר, או גברת, או דוקטור. הרבה מאוד אנשים שיוצאים לריבונות לא מסכימים שיקראו להם מר, או מיסטר באנגלית, או מיסיה בצרפתית, או סניור בספרדית, או קיריוס ביוונית, כן, וכן הלאה בכל שפה, או כן, סיניורה באיטלקית, לא חשוב. הרבה אנשים לא, סייד בערבית, לא חשוב. הרבה אנשים לא מוכנים לקבל את התארים האלה. הוא אומר, אני גם לא מקבל מרצוני שום התחייבות שהוטלה עליי, או שמישהו משער שיש לי, בגין כל אזרחות זרה, או בגין כל חוזה זר, שהוא לא שייך לי, כן? אני מאמץ לעצמי שום השתייכות פוליטית
לאף מדינה זרה, לאף נסיכות, אומה, מלך, דגל, ממשלה או נסיכות, נסיך או נסיכות, שקיימים מחוץ לגבולות ארצי או בתוכם, אה, אם כי ייתכן בהחלט שאעביר את משק הבית שלי ואקבע לעצמי את ביתי בכל מדינה ריבונית אחרת. יש לנו זכות בהחלט, אם אני בבלגיה, אני יכול מחר להיות באיטליה, בספרד, בישראל, במקסיקו, איפה שבא לי להיות. כן. הוא אומר, כרגע אני חי במדינה הידועה בתור, ופה הייתי כותב בלגיה, במקרה שלי, ואני מצהיר על כוונתי להישאר במיקום הפיזי הזה, בגבולות המדינה הריבונית הזאת, ולהיחשב כאחד מהעם הבלגי. כן, למה לא? אבל מחר אני יכול לעבור לספרד, כי זה יהיה אותו דבר, יש לי את כל הזכויות בתור ישות ריבונית. כל העולם הזה בעצם שייך לי, ואני אומר לי, זה כמובן לכל אחד מאיתנו, 8 מיליארד אנשים חיים וריבוניים. והוא אומר כאן, אני רושם בזאת את חתימתי כישות חיה, וכמובן חותם באגודל שלי, כן, חותם את האגודל עם הדיו האדומה, כעדות לזהותי הייחודית והתמידית או הקבועה, ואני מגלה בזאת, כן, מגלה או מצהיר בזאת את ההצהרה האוניברסלית של מעמד פוליטי, ואני כותב פה את התאריך והשנה, כן, וחותם כמובן גם בחתימה, עם בעט כחול וגם עם כזה הדפסה של אגודל עם הדיו האדומה, עם הכרית דיו האדומה. וכאן יש כמובן את ההצהרות של העדים, הוא אומר כאן או נוטריון ציבורי או שני עדים חיים, שני העדים האלה שלא חייבים להכיר אותי בכלל, הם בנוסף לעד שכן מכיר אותי 7 שנים, והוא חותם על הצהרה נוספת של עד שאני לא אראה לכם כרגע. טוב, בואו נסתכל על עוד כמה מסמכים, פשוט כדי... אני מקווה שאני מצליח להעביר כאן כמה הדבר הזה הוא כיפי, כמה הדבר הזה הוא נכון ואמיתי, כמה הדבר הזה הוא משחרר, יציאה משעבוד. זה אומנם ראש השנה ולא פסח, אז לא מתאים פה להרצות לכם על יציאה ממצרים וכן הלאה, כן, מבית עבדים וכל הדברים האלה, זה לא החג הנכון, אבל אני חושב שעברנו מספיק, וזה כבר מספיק מוחשי לנו גם בלי יותר מדי הסברים ממני. אז עוד כמה דברים קטנים כאן, פשוט לתת יותר את ההרגשה ואולי קצת מידע. אז כאן יש מסמך של ה-GFG הזה, של קבוצת המשפחה העולמית, Global Family Group, וזה פשוט ברכת שלום, Greetings for GFG, הם עדכנו את זה ב-30 למאי, ואחרי זה עדכנו את זה עוד פעם ב-8 לאוגוסט, זה לא כל כך מזמן, היום שאני מקליט את זה, רק עברנו מ-1 ל-2 באוקטובר, בדיוק כמו המחוגים של השעון הזה שמופיע ב-Q, נכון, פה 10, פה 2, אז 2 לאוקטובר זה בדיוק היום, הבטיחו לנו שדברים מדהימים יקרו, אבל כן, דברים מדהימים כבר קורים, ולראיה, ההדרכה הזאת, עד עכשיו לא ידעתם שאתם יכולים לצאת בכזאת קלות לריבונות, ולהתחיל לקבל את הכסף של קרנות מסרה ג'סרה, נכון? זה כבר דבר גדול שקרה ב-2 לאוקטובר. אז בבקשה, בואו נקרא את המכתב הזה. אני לא חושב שאני אקרא את כולו, אבל אני חושב שאני אתרגם לכם חלקים נבחרים מתוכו. את המכתב הזה קל מאוד לקבל ברגע שאתם מתחילים בתהליך, ותקראו אותו בהנאה. שימו לב איך המספר הזה חוזר בכל מקום, 528, הם חושבים שזה מין תדר כזה של הרמוניה מדהימה, 528 הרץ, לי יש דעות משלי כמוזיקאי, אבל זה לא המקום לשתף אותן, אז בואו נתקדם מכאן. 528, שגשוג עולמי, Global Prosperity, איזה יופי, כן? קבוצת המשפחה העולמית, תראו איך כל האנשים עובדים ביחד ומחזיקים ידיים מסביב לעולם, הכל בכחול, ממש מקסים, מסר של אהבה מהבריאה, איך אפשר להתנגד לדבר כזה? מסר של אהבה מהבריאה, עכשיו אני חייב להסביר את המילה הזאת, קונסיירג'. קונסיירג' הרי זה שוער, נכון? כמו בבניינים גדולים שיש שוער, אבל באנגלית קונסיירג' סרוויס זה כאילו שירות אישי צמוד, ממש שירות מעולה. רגע, תכף נמשיך. שירות אישי מעולה, אולי אפשר לתרגם את זה לעברית בתור שירות אח"ם, נכון? צוות האח"ם, השירות ל-VIP, זה אנשים חשובים מאוד, כן? אז מסר של אהבה מהבריאה, ומאת Your Global Family Group, איזה יופי, קבוצת המשפחה העולמית שלך, שלך, כן? צוות האח"מים 528, הצוות שנותן שירות לאח"מים, כאשר יש לנו בעולם הזה 8 מיליארד אח"מים, 8 מיליארד אנשים חשובים מאוד, לא משנה איך לימדו אותנו, מה חינכו אותנו, איזה היררכיות שמו לנו על הראש, איך לימדו אותנו שאנחנו פחות חשובים, שאנחנו בורג קטן במערכת, לא. 8 מיליארד אח"מים, והוא אומר, אתם הערך, או במילים אחרות, יותר נכון בעברית, אתם או אנחנו, הנכס. כל אחד מאיתנו, כל אחת מאיתנו הוא נכס, היא נכס. כל אחד, אומרים שכל המציל נפש אחת מישראל, כאילו הציל עולם ומלואו. אני מוריד פה את המילה מישראל, אין בזה שום חשיבות. אבל זה נכון שבכל אדם יש עולם ועולמות שלמים. ואנחנו הנכס, והגיע הזמן להתחיל להבין את זה ולהתמקד בזה. והפתרונות והתשובות נמצאים בפנים ובתוכנו. אבל העולם הזה בנוי בצורה כזאת שהוא לא נותן לנו תוקף כישויות רוחניות. והגיע הזמן טיפה לשנות את זה. בואו נמשיך. ואז הוא אומר כאן ככה,
הגות, ענווה והכרת תודה, היות שבמשך למעלה מ1,000 שנים הרשע, evil, הרשע, משל בעולם הזה ויצר כאן גיהנום על כדור הארץ באמצעות מניפולציות, כפייה, עינויים, המולה, מהומות, התעללות, abuse, כן? ניצול, הרס ואי סדר, כן? אני אדלג פה על חלקים, למרות שזה כתוב מאוד מאוד יפה, אבל אני רוצה עוד פעם להזכיר, אנחנו הנכס המובנה, כן, מטבעו הפנימי, מטבענו הפנימי אנחנו הנכס האמיתי, we are the true intrinsic value, אנחנו הנכס האמת מטבענו הפנימי, זה לא משהו שאנחנו צריכים לעשות בשביל זה, זה לא שאנחנו צריכים לעבוד בשביל זה, להוכיח את עצמנו בשביל זה, לא, אנחנו כאלה מטבענו הפנימי. אצל כולנו קיימת רמה מסוימת של ידיעה שהדבר הזה הוא נכון, אבל אנחנו יכולים לפתח את זה יותר ולהגדיל את זה יותר. ואנחנו רוטטים בהרמוניה עם הבריאה, כדי לעבור מ-evilnomics ל-loveonomics, מכלכלת הרשע לכלכלת האהבה. ביחד, בהרמוניה, אנו מפלסים את דרכנו קדימה וכלפי מעלה, אל ההתעלות, אל החופש, אל שלום ושגשוג. גמרנו עם הרשע, כן? אנחנו סיימנו את הרומן שלנו ברשע. ואז הוא נותן, הוא אומר כאן, הנה יש כאן מידע עם ערך רב במיוחד לכולנו, כאשר אנחנו נמצאים במעבר מכלכלת רשע לכלכלת אהבה. עכשיו כאן יש כל מיני הוראות וכל מיני המלצות, פשוט איך להימנע מכל מיני דברים שיכולים לגרום לתהליך שלנו להיתקע, אז הדברים האלה מסומנים באדום. בואו נעשה איזה סיכום מהיר של חלק מהדברים האלה, כן? זה הסיכום שלא מחליף את זה שאתם צריכים לקרוא ולהבין את מה שכתוב כאן, אבל רק בשביל לתת לכם את הרעיון הכללי. אפשר לקרוא את זה כמה פעמים שרוצים, אבל כן, כדאי באמת לקחת לתשומת לב את הדברים האלה, שלא נתחיל להיתקע. בוא נראה. אז הוא אומר, על כל דבר שלא מועלה נכון לאתר, זוכרים, אנחנו צריכים להעלות מסמכים, את המסמכים המזהים שלנו, הצהרה אוניברסלית, הצהרה של עד, תעודת פספורט, כל מיני דברים כאלה, לא נורא מורכב, נורא פשוט, אבל אם לא העלינו את זה נכון, אז זה פשוט ייפסל, ואנחנו נצטרך לנסות שוב. הם כבר אפילו לא שולחים יותר אימיילים, כדי להסביר איזה סיבה הייתה לסירוב למסמכים. עכשיו, לפי גרסה אחת, יש פה 30 מיליון אנשים בעולם שמקבלים את הכסף של הקרונות האלה כל חודש. כשאני אומר גרסה אחת, גרסה שנייה, זה אנשים שכבר מכירים את האתר הזה יותר מ-24 שעות, יותר ממני, וכבר התחילו את התהליך הזה ושמעו כל מיני דברים ודיברו עם כל מיני אנשים, אז לפי גרסה אחת זה 30 מיליון איש שמקבלים את הכסף. לפי גרסה אחרת, הגרסאות לא סותרות אחת את השנייה, דרך אגב יכול להיות ששתי מכונות, 350 מיליון איש כבר נרשמו לאתר, כאשר 100 מיליון מתוכם נמצאים באיזשהו תהליך של המתנה, פשוט בגלל עומס על המערכת. אני לא יודע איך הם מצליחים לטפל בכל כך הרבה אנשים, אלא אם כן הם מקבלים עזרה חוצנית מהפליאדים, אני לא ממש מבין איך זה עובד, לא מתיימר להבין, אחרים יסבירו את זה יותר טוב ממני, אבל בואו נתקדם עם הפשטות של המסמך הזה. הוא ממליץ מאוד לכבות את ה-VPN, פשוט כי VPN יכול לחסום את המיילים שלהם מלהגיע, הגדרות הפרטיות שלנו גם יכולות למנוע מאיתנו לקבל את המיילים, בסדר? זאת אומרת, הוא ממליץ אחרי זה להוסיף סדרה מסוימת של מיילים, הנה אתם תראו, בדיוק פה, להוסיף את המיילים האלה שהוא נותן פה 1, 2 ו-3, רואים פה עם העכבר, הצבעתי עם האצבע, אתם לא רואים את האצבע שלי על המסך, אבל את העכבר כן, את המיילים האלה, הוא ממליץ מאוד, וגם את המייל הרביעי, כן? 4 מיילים, 1, 2, 3, 4, להוסיף לרשימת אנשי הקשר שלנו, למשל בפרוטון מייל או בג'ימייל, והוא אומר יש הדרכות ביוטיוב שמסבירות איך עושים דבר כזה, ושימו לב למייל הרביעי הזה, לכאן אנחנו יכולים לשלוח להם שאלות. זוכרים GFG זה Global Family Group, LRPS זה ה-Land Recording and Publishing System, אני לא מאמין שאני כבר זוכר את זה אחרי 24 שעות, המערכת לתיעוד ופרסום של הקרקע או של האדמה מטעם קבוצת המשפחה העולמית. טיפונת מורכב ושובר שיניים, אבל לכל דבר אפשר להתרגל, אבל למייל הזה כאן, publish את globalfamilygroup.com, לכאן אפשר באמת לשאול שאלות, אני כבר שאלתי שאלות, ואני אגיד את האמת, הם שלחו לי בחזרה את המסמך הזה בתשובה לשאלות, חלק מהשאלות שלי עוד לא נענו, יש דברים שאני עוד לא יודע, אבל טוב, זה רק 24 שעות, בואו נהיה טיפה עם אצבע קלה. טוב, מה עוד? מה עוד הוא כותב במסמך הזה? בואו נראה, 6 עמודים, בטח אני לא אקרא את הכל. כאן יש את ה-Harmony Tree, זה עץ כזה של לינקים, כן? אתם רואים פה את הלינק כמובן, אתם יכולים להעתיק אותו אם אתם רוצים, זה לא לינק שאני אפרסם בתיאור. עוד לינק טרי, גם כן, מעניין, אני באמת לא מכיר עדיין את כל המשאבים שעומדים לרשותי באתר הזה, אני ממש עוד לא מכיר את הכל. איך להגיש את הטופס, כן? אז הטופס הזה, הוא אומר, תמלא את זה רק פעם אחת, רק בקשה אחת,
אבל אנחנו לא מקבל מיד אישור שאנחנו באמת שלחנו את הטופס. זה נכון, שלחתי את הטופס הזה, טופס פרטים אישיים, שלחתי אותו, ובאמת אחרי אולי 20 דקות הגיע מענה במייל, ואחרי עוד כמה שעות הגיע שם משתמש בסיסמה, בהתחלה הייתי לחוץ, איפה אני מוצא, למה אין לי שם משתמש בסיסמה, הלכתי לישון, התעוררתי בבוקר, קיבלתי את השם משתמש והסיסמה, אז הוא אומר כאן לבדוק את האימייל, גם את הפולדר של הדואר זבל, והוא אומר כאן, תרטטו בהכרת תודה, כאשר צוות האח"ם מכין לכם פרופיל עבור החשבון האחד שלכם, עם כתובת דואר אלקטרוני אחת, אין צורך לבקש יותר מאחת. הוא אומר, לא, אין אפשרות שיהיו לנו מספר חשבונות, כן? כאשר המזהה הייחודי שלנו זה כתובת הדואר האלקטרוני, שהופכת להיות גם שם המשתמש שלנו בהמשך. המערכת קובעת לנו סיסמה, יש לנו, ברגע שקיבלנו את הסיסמה בדואר, יש לנו 24 שעות להיכנס לאתר ולשנות אותה. ככה נאמר לי, לא ראיתי את זה כתוב באתר, אבל אני כן שיניתי אחרי 24 שעות. עוד דבר שהוא מסביר אחרי זה בהמשך, שאם אנחנו שכחנו את הסיסמה שלנו, אז אחרי 3 ניסיונות, החשבון שלנו נחסם. אז הם יכולים לפתוח לנו את זה באימייל, אבל הוא ממליץ שאם פעמיים לא נתנו את הסיסמה הנכונה, אז פשוט ללחוץ על הלינק של שכחנו את הסיסמה, כדי שזה לא יחסם לנו, ומיד שולחים את זה בחזרה בדואר, את האפשרות לקבוע סיסמה חדשה. כן, דברים ככה קטנים, פשוטים, מתוך זה פשוט אנחנו רואים כמה הם דואגים לנו, וכמה הם אוהבים אותנו, ולא רוצים שאנחנו נסתבך. אז הם נותנים לנו כזה מסמכים, וכל הפרטים הקטנים האלה מופיעים באדום, זה נורא חמוד. אז איך לשלוח שאלות? הוא אומר, תשלח אימייל אחד לכל השאלות שלכם, ולא מספר אימיילים. מוכרח לומר שאני כבר עברתי על הכלל הזה, שלחתי אימייל עם 5 שאלות, ואחרי זה נזכרתי בעוד 2, ואחרי זה נזכרתי בעוד 1, לא נורא. אז הוא אומר, אל תשלחו שוב את אותו המסר מספר פעמים, מכיוון שזה פשוט גורם לעומס עבודה, וזה מבזבז להם זמן. אנא תהיו אדיבים, מכיוון שמדובר בנשמות חיות שעושות את כל העבודה הזאת בזמן אמת. בהחלט הגיוני. שימו לב לתדר או לרטט, לשמור באמת את כל העבודה הזאת בתדר גבוה ובהכרת תודה. אנחנו חלק מהבריאה, אנחנו חלק מהיקום, כשאנחנו פוגעים באחר אנחנו פוגעים גם בעצמנו ולהפך, אז הכל צריך להתנהל בהרמוניה ובאהבה, מאוד מאוד חשוב הנושא של התדר הגבוה. אני מקווה שזה עובר גם בהדרכה הזאת, בחגיגיות הזאת. אני ממש מרגיש הרגשה כזאת מאוד חגיגית ומיוחדת כשאני מעביר את ההדרכה הזאת. בינתיים כבר 1:30 בלילה, אצלכם בארץ 2:30, ואז הוא אומר, כן, תשלחו את השאלה שלכם, בבקשה, אנא שלחו את שאלתכם, הכל כזה זה פליז, תראו איך זה במסמכים של הממסד, תמיד מנחיתים עלינו פקודות, ופה זה כזה פליז, זה באדיבות, נורא נחמד, אז תכללו את השם המלא ואת הדואר האלקטרוני שאיתו יצרתם את החשבון, לשלוח את השאלות תמיד מאותה כתובת מייל, כי זה עוזר להם לאתר את החשבון בזמן סביר, והם לא צריכים לנחש אם באמת זה החשבון הנכון. והוא מסביר כאן איך לעשות שינוי של המעמד המשפטי, הסברנו על זה קודם, והוא מפנה אותנו בדיוק לאותו עמוד שהראיתי לכם קודם. דרך המסמך הזה גם מצאתי את העמוד הזה במקור. טוב, הנה הוא מסביר ללחוץ על הכפתור הזה, מסביר את כל התהליך, בואו נראה אם יש פה עוד מה לתרגם. יש פה גם, אני חושב שזה לינק, כן, לינק לסרטוני הדרכה. עכשיו הוא אומר, אנחנו צריכים להיות בגיל החוקי, שזה גיל 21, גם בתור עדים וגם בתור אלה שרוצים ליהנות מקרנות השגשוג. והוא נותן כאן 3 אפשרויות על מה לחתום. את כל המסמכים אנחנו צריכים לשלוח להם ב-PDF. אני הלכתי כאן על ה-Universal Declaration, אני לא בטוח, אבל נדמה לי שאולי השניים הראשונים, נדמה לי שזה רק לאנשים שהם אזרחי ארצות הברית, אני לא בטוח, אל תיקחו את המילה שלי על זה, אבל ה-Universal זה Universal, זה מתאים לכולם. ו2 טפסים של עדים, הוא אומר, אי אפשר לצלם את זה ולהפוך את זה ל-PDF, בסדר? הוא מדבר על הפורמט הנכון של הקובץ, של הדרכון או תעודת הזהות, והוא אומר כאן איזשהו מסמך, תראו פעם איך כותבים כל כך יפה, אתם תהנו מזה. הוא אומר מסמך למשל של חשבונות, נכון? בדרך כלל אתה אומר, אתה רוצה לשלוח הוכחה לכתובת, אז אומרים, טוב, זה חייב להיות ב3 חודשים האחרונים, נכון? בממסד, אומרים לכם ב3 חודשים האחרונים, אחרת זה פג תוקף, אתם צריכים מסמכים חדשים, חלק מהמסמכים, אם אתם גרים בחו"ל, צריך לתרגם, צריך לשים חותמת אפוסטיל, זה כסף, זה טרחה, ואופ, עברו 3 חודשים, אתם עדיין בתהליך, יקפו אתכם, פתאום צריך מסמכים חדשים, עוד כסף. פה למסמכים אין תאריך תפוגה. זה לא משנה ממתי המסמך הזה. עכשיו תראו איך הם כותבים יפה. מסמך utility, כאילו, זה חשבונות, נכון? נגיד מים, חשמל, ותראו איך הוא כותב. איך הם מגדירים את המילה הזאת utility? זה לא סתם חשבונות. הוא אומר דבר דואר שאנחנו יכולים לאמת, כדי שאנחנו נוכל לאמת שאתם מקבלים דואר בכתובת הזאת שאתם ציינתם, כן? זה יכול להיות חבילה מאמזון, ברכה ליום הולדת, מכתב אהבה, או כל חשבון שהוא, את זה הם שמים בסוף, את החשבון. פעם היינו מקבלים עם בדואר, יש בינינו כאלה שעוד זוכרים את זה, מכתבי אהבה, ברכות ליום הולדת, חבילות מאמזון אנחנו עדיין מקבלים.
וגם כן הוא מדבר על הפורמט, כי הוא צריך להכביר על זה מילים, הם לא מקבלים קבצים של זיפ, מובי וכן הלאה. כשמדובר במסמכים אתם צריכים רק לשלוח את זה ב-PDF. עכשיו, כדי שתהיה לנו גישה למערכת, אנחנו צריכים את המסמך הזה שמזהה את הכתובת שלנו ותעודת זהות, והוא אומר, המסמכים היחידים שנדרשים ושקבילים לפתיחת חשבון שפע, הם אלה שתוארו למעלה. בואו נסתכל עוד פעם, אלה המסמכים היחידים שהם רוצים, זה כל מה שהם רוצים, אוקיי? הם לא רוצים יותר מזה. הם רוצים רק את ההצהרה האוניברסלית, טופס של עדים, שני טפסים של עדים, תעודת זהות, זה משהו שמעיד שאנחנו אכן מתגוררים בכתובת ששלחנו. זה כל מה שצריך, אנחנו נצטרך לחתום על זה בעט כחול, בדיו רטובה, לשים את הבון שלנו, כזה כרית דיו אדומה, וזהו, אנחנו צריכים שני עדים, וזהו, כן? השתחררנו מהממסד, ואנחנו ישות ריבונית, וזהו זה, ואנחנו נהנים מקרנות השפע, כמה זה פשוט, נכון? בעצם הסברתי את הכל. אני אעבור על עוד כמה זנבות, בעיקר פשוט כדי לחזור על מסרים מקודם, לחזק טיפה את ההטמעה, וגם להעביר עוד כמה מסרים כיפיים פשוט שנותנים, גם במסמך הזה וגם בצילומי מסך שעשיתי מהווידאו, הכל חוזר על עצמו, זה נורא נורא פשוט. איפה שזה נעשה פחות פשוט, זה כשאתם נכנסים לקבוצות בטלגרם של חוק האדמה, ואתם רוצים ללמוד את כל ההיסטוריה של השיעבוד שלנו, נורא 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 מעניין, אבל יהיה לנו המון זמן לזה. יש לנו אלפי שנים של חופש וחירות וצמיחה ושגשוג לפנינו, ואם פעם נרצה לעשות איזשהו לימוד היסטורי של איך הדברים התנהלו בממלכת השיעבוד, כל הנצח פרוס למרגלותינו, ואף אחד לא מגביל אותנו מלשבת וללמוד את החומרים האלה. מי שדווקא רוצה ללמוד את זה עכשיו, גם כן מומלץ, למה לא, להעשיר, להחכים, אבל זה לא צריך לעמוד בדרכנו, אנחנו לא צריכים להיות אלופי הידע לגבי הונאת הממסד, להכיר את כל השריפות שהיו בלונדון בשנת 1666, כדי באמת להתנתק מהממסד וליהנות מהשפע הזה, כן? אנחנו לא צריכים את זה, זה לא דרוש, אין דרישה כזאת. בואו נמשיך, אנחנו רק צריכים לעשות את הפעולה הפשוטה הזאת. אז הוא אומר, כן, המסמכים היחידים שהם קבילים עבור חשבון השגשוג ושנדרשים, הם אלה שהופיעו כאן ברשימה למעלה. זה כל מה שהמערכת ערוכה לעשות בנקודת הזמן הזאת. והוא אומר, זה בכלל לא קשור לאספות עם או איך להצטרף לאספת עם. כמו שאני מבין את זה, שאנחנו כבר במצב שאנחנו מאוד נינוחים ורקועים מבחינה כלכלית, ואנחנו יודעים שאנחנו מקבלים כל חודש את ההפקדה שלנו, של הכספים שבעצם שייכים לנו, אז אנחנו גם נתאחד ונעשה כל מיני דברים ברמה הפוליטית, למרות שכבר יש התאגדויות שעושות את זה עכשיו, עוד לפני שקיבלנו את הכספים האלה, ויהב אנטר עושה עבודה יוצאת מן הכלל. הוא כבר מכין אגודות ציבוריות של אזרחים או של אנשים חיים שאכפת להם, שרוצים באמת להשפיע על מה שקורה בעיר שלהם, ביישוב שלהם, זה נפלא, זאת אומרת אין שום מחויבות לסדר. אפשר להצטרף לקבוצות של יהב אנטר ואז לעשות את התהליך, או לעשות את התהליך ואולי לייסד קבוצות אחרות שיעבדו אולי בשיתוף פעולה עם יהב אנטר, אבל לא דווקא הוא יארגן אותם. יש כל כך הרבה דרכים לנהל את זה. עכשיו הוא אומר כאן, אנחנו לא מקבלים תעודות לידה ולא מקבלים חתימות דיגיטליות, אתה לא יכול להיות עד למסמכים של עצמך, ואתה לא יכול, אם אתה נוטריון, אתה לא יכול לתת אישור נוטריוני למסמכים של עצמך. הוא מזכיר כאן שהחותם והחתימה יהיו רק בדיו רטובה. טוב, עכשיו שימו לב, זה דבר שחוזר בכל המסמכים שלהם. Global reserves the right not to do business with evil. כלומר, Global זה פשוט קיצור של GFG, הארגון הזה, GFG, Global Family Group, כן, קבוצת המשפחה העולמית, שומרת לעצמה את הזכות לא לעשות עסקים עם הרשע. איזה יופי, לשמור על התדר גבוה. שום רשע, שום נבזות, שום מוקצנות, באמת זה פשוט מוריד ולא כדאי, ומי שנכנס למקומות האלה באמת מסתכן שפשוט יסגרו לו את הדלת יום אחד, וזה נכון והגיוני. קבוצת המשפחה העולמית, ככה אני מבין, זה לא מה שכתוב, בואו נקרא רק את מה שכתוב. Global reserves the right not to do business with evil. אני מבקש שתפרידו בין הדברים שכתובים באתר לבין הדעות הפרטיות שלי, שיכולות להיות לגמרי לא נכונות. הפרשנות והדעות שלי פחות חשובות, מה שיש במסמכים האלה, לפי זה אנחנו נלך. גלובל שומרת לעצמה את הזכות שלא לעשות עסקים עם הרשע. טוב, קבוצת המשפחה העולמית וכן הלאה, כן, זה השם של הדבר הזה. קראנו 3 עמודים, הוא מסביר כאן איך לאפס מחדש את הסיסמה, מה קורה אם אנחנו נחסמים, אני לא מתכוון להיכנס לכל הפרטים האלה. הוא מדבר פה על איך לקבל את ה-security key, את קוד הביטחון, אני לא רוצה להסביר על זה, כי לי יודע את קוד הביטחון, אני עדיין מחכה לו, לא הבנתי בדיוק איך אני משיג אותו, אבל אני רק 24 שעות במערכת, אז אני יכול להבין שזה יכול לקחת טיפה זמן. כל מיני הוראות נוספות, אני באמת לא רוצה להיכנס לזה יותר מדי.
בוא נראה. כן, הוא אומר, הוא דורש פה את שתי העדויות של העדים. הם, המצהירים לא חייבים להיות כמובן אזרחים או תושבים של ארצות הברית, לפי כל המסמכים האחרים שראיתי. אפשר לפתוח גם חשבון עסקי, חשבון לעסק, אבל הם לא מקבלים הפקדות של השגשוג, מקרן השגשוג, רק החשבונות הפרטיים מקבלים את זה. מה היתרונות של חשבון עסקי? אולי יום אחד נלמד, אולי יום אחד נעשה הדרכה נפרדת על זה, זה לא הנושא היום. ואנחנו צריכים להשתמש בשם שלנו, בשם המשפטי, בשם החוקי שלנו, ולא בכינוי. אז במקרה שלי אני לא יכול להשתמש בצחי, אני צריך להשתמש ביצחק, כי ככה אני מופיע בכל התעודות. בוא נראה. כן, אז המטרה בעצם של כל המסמכים האלה זה באמת לזהות ולוודא שאכן אם אני מבקש את היציאה מהממסד ואת החיבור לקרנות השפע, זה באמת אני ולא מישהו אחר שמתחזה. בגלל זה צריך את העדים, את המסמכים, אתם מבינים את זה, כן? והם רוצים פשוט לוודא גם שכל מי שמבקש או כל מי שמקבל חשבון שגשוג, אכן שינה, תיקן את המעמד שלו כחוק. עבר ממעמד של ישות משפטית, נייר מת, סחורה אבודה בים, מישהו שהלך לאיבוד בשרפה של 1666, כן? במקום זה שהוא שינה את המעמד שלו לישות ריבונית עצמאית שכפופה אך ורק לחוק הטבעי ועובדת לפי המשפט המקובל, ישות ריבונית שנבראה על ידי הבורא וכן הלאה, כן? ולא כפופה לדיני תאגידים או לא ישות תאגידית כמו הישות המשפטית המתה הזאת, כן? עוד פעם אפשר ללמוד על זה בקבוצות בטלגרם, נורא נורא מעניין. והוא חוזר על זה עוד פעם. בואו נהרהר בענווה ובהכרת תודה, כאשר צוות האח"מים של גלובל מסייע לנו. מאוד חשוב הגישה הזאת, של ענווה והכרת תודה, זה ממש מקסים. ואז הוא אומר כאן, התוכנית הזאת של אשראי שמשולם מראש, מטעם גלובל 528, הוא אומר, זאת המערכת החוקית היחידה שנוצרה בהרמוניה עבור 8 מיליארד אנשים רבי ערך, כדי לבחור את האהבה ולהיות חופשיים ממערכת הרשע. נכון שהגיע הזמן? נכון שחיכינו להם מספיק? נכון שזו הזכות שלנו? נכון שזה מגיע לנו? נכון שזה לא משהו שהוא מופרך או תלוש במציאות? נכון, אנחנו נעשה את זה. אתה מועצם, אתה את, כן? שכר כולל גם את לשון נקבה, אתה מועצם, אתם מועצמים, את מועצמת, חגוג את החופש שלך למשילות עצמית. הבע את הערכתך הענבה והדהד בהרמוניה עם הבריאה. הריבונות היא זכותך מלידה ואתה לא לבד. אתה הנכס האמיתי מעצם טבעך. אף אחד לא יוותר מאחור. זוהי הבחירה שלך, אהבה או רשע. וגלובל שומרת לעצמה את הזכות לא לעשות עסקים עם הרשע. אנחנו לא כאן, זה מאוד חשוב, תקשיבו למשפט האחרון הזה פה במסך, אנחנו לא נמצאים כאן כדי לעזור, מכיוון שהבריאה לא בראה אותנו חסרי אונים. אנחנו לא כאן כדי לעזור, כי הבריאה לא בראה אותנו חסרי אונים. באנגלית לעזור זה help, וחסרי אונים זה helpless. אז אנחנו לא כאן כדי להושיע, כי הבריאה לא בראה אותנו חסרי ישע, זה ממש מקסים. אנחנו כאן כדי להוסיף ערך, כדי לגרום למופע של הדברים שאנחנו רוצים במציאות, וכדי להתפתח. התעלו ושגשגו בהרמוניה עם הבריאה. איזה מסמך מקסים. ועוד פעם, גלובל שומרת לעצמה את הזכות לא לעשות עסקים עם הרשע, נורא נורא מוצא חן בעיניי. וזהו, עד כאן, אולי אני אראה לכם את המסמך וורד עם התמונות מסך. כן, יש לי כאן מסמך שיצרתי, וקראתי לו איך עושים, שימו לב שבמסמך הזה יש לינקים, מספר 1, איך ליצור חשבון, כאן נותנים, תיקחו את הלינק הזה, זה החוברת של 41 עמודים שהראיתי לכם קודם, זוכרים? אני חושב שזה החוברת הזאת, נדמה לי, אני לא טועה, החוברת הזאת, אני לא טועה, זה אותו דבר, כן? איך יוצרים חשבון. יש הדרכות בסרטונים שבקישור הבא, זה קישור מקסים, רק נדמה לי שכשניסיתי לפתוח אותו, הקישור הזה לא היה זמין לי, תנסו גם אתם, מעניין אם זה זמין או לא, בסדר, לא חשוב, תמיד אפשר לייצר הדרכות חדשות, כמו שאתם רואים אותי עושה עכשיו, ב-22 לפנות בוקר, והנה, פה מוצאים את המסמכים, הראיתי לכם את זה גם, אתם זוכרים? זה הדף הזה פה, כן? הנה, כן, Select your documents, שהיה לנו כאן בכל השפות, את המסמכים שלנו, של העדים, ונזכרנו בשירים האלה בשנות ה-90, שאולי מישהו ישים את הלינק לזה בתגובות. כאן מופיע הלינק, הוא גם יופיע בתיאור של הסרט ביוטיוב בהמשך, ובואו ניקח כמה צילומי מסך שעשיתי, כי לא יכולתי לראות את הסרטון, אז פשוט הרצתי כל פעם 5 שניות וצילמתי מסך. איך אנחנו מעלים את המסמכים הנדרשים? פשוט נקרא את זה מהר. המסמכים הנדרשים, המסמכים היחידים שנדרשים, שהם קבילים לצורך חשבון השפע, הם מופיעים לעיל, כבר ראינו אותם, זה בעצם חוזר על מה שהוא אמר קודם, כן?
נראה אם יש משהו לחדש כאן בכלל, אותם מסמכים בדיוק, אני חוזר על זה לתוך בהירות, אנחנו צריכים להיות בני 21 ומעלה, אנחנו צריכים את ההצהרה האוניברסלית בפורמט PDF, שני טפסים של עד, תעודת זהות, ומסמך שמראה שאנחנו לכם גרים בכתובת, אפילו איזה מכתב אהבה, איזה נחמד, הכל בפורמט של PDF. כמובן שכשאנחנו ממלאים את הטופס הראשוני של הפרטים האישיים, אנחנו בוחרים גם ועונים על 3 שאלות בטיחות. הוא נותן לנו מבחר של איזה 10 או 15 שאלות, שאנחנו בוחרים מתוכן 3, וכדאי מאוד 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 לשמור במקום בטוח את שם המשתמש והסיסמה, כדי לא להסתבך. אם שכחנו את זה, יש כמובן לינק, שכח את הסיסמה, תראו כמה הם עוטפים אותנו במגננה כזאת, מגינים עלינו בכל הכיוונים, מזכירים לנו את זה בכל מקום אפשרי. אם שכחת ואתה מנסה 3 פעמים ברציפות, החשבון יחסם, עד שהם יוכלו להיכנס פנימה ולהפעיל אותו מחדש, אז בבקשה, תשתמשו בקישור, שכחתי סיסמה, אחרי שניסיתם פעמיים ולא הצלחתם. ממש מסבירים את זה בעדינות מרבית, את הדבר הזה, זה מדהים. טוב, אני לא אתרגם פה את הכל, אבל אתם מקבלים טיפה את הרוח של הדברים, זה נורא מוצא חן בעיניי. יש פה דברים שאני עוד לא מבין, כמו LRO, LRS, אני לא יודע מה זה אומר, אבל נחמד איך שהוא כותב, אל תדאגו אם אתם לא יכולים למסור את זה, אני אוהב את הרוח של הדברים, זה פשוט מקסים. כן, אז הוא אומר, כל המערכת הזאת נוצרה כדי שהעולם יהיה חופשי מהמערכות של הרשע. יש צורך בתיקון המעמד המשפטי, כדי שפלטפורמות אחרות יכירו בזה, אבל הוא אומר, גלובל לא נותנת סיוע אדמיניסטרטיבי או תמיכה מנהלית עבור פלטפורמות אחרות. פה לא צילם, זה כאילו, כשאתם רואים את הוידאו, אז המילים האלה מופיעות בהדרגה, אתם שמים לב שהמילה פלטפורם פה היא לא שלמה, כי זה בדיוקים של 5 שניות, ולא דייקתי את זה על השנייה, שיהיה פה ממש את כל המסר. לא חשוב. הוא מסביר כאן איך להעלות את המסמכים, אבל זאת ההדרכה שראינו קודם, אתם תמיד יכולים לעצור את הוידאו ולקחו בעצמכם, אני לא חייב לתרגם את הכל. כן. זה נורא נחמד, באמת. הוא חוזר על דברים, הנה הוא אומר, רק חשבונות שגשוג אישיים מקבלים הפקדות חודשיות. נורא נחמד, באמת נורא נחמד. כן, הוא חוזר על אותם דברים, אני חושב, כן? לא יודע שיש פה עוד מה לתרגם שלא תרגמנו קודם, אבל תראה, זה באמת דברים כמו שאמרנו קודם. אני כרגע חשבתי לתרגם את זה, על זה נחזור עוד פעם. הריבונות היא זכותכם מלידה, ואתם לא לבד. אתם הערך, אתם הנכס האמיתי מעצם טבעכם, מבפנים. איזה יופי. באמת זה אותם דברים, אז אני לא מתרגם את זה שוב. ממש מקסים. זהו. אז יש לנו פה את הכל כמה וכמה פעמים, זה נורא נורא פשוט, ויש לכם את כל מה שאתם צריכים עכשיו, לשאלות ולבירורים, ואני מצפה שיתפתח כאן דיון מאוד מאוד ער, גם ביוטיוב, גם בקבוצה שלי, גם בקבוצות אחרות, אנחנו נפיץ את זה, תפיצו את הסרטון הזה, תפיצו את הבשורה הזאת, תפיצו את האתר הזה, ששרה נסערה כבר כאן, קרנות השפע כבר כאן, מחכות לכולנו, ואם אנחנו צריכים להתאחד ולהקים בנק ריבוני, אז בואו נקים בנק ריבוני ונתחיל להזרים לשם את כספי השפע. אני מכיר אנשים שמקבלים את ההפקדות האלה כבר כמה וכמה חודשים, בואו נעשה את מה שצריך, בואו נתארגן, בואו נתאחד, בואו נעזוב את הממסד, בואו נתחיל את נסערה ג'סארה בעצמנו. סיימתי פה. מאחל לכולנו שנה טובה, שנה נפלאה, שנה שבה נוכל ליהנות מפירות השפע שזמינים לכולנו.